מה שקרה זה שהשביל לאוקטובר פשוט קרה מעליהם את המסכה. אלאקבר! הסכסוך הוא לא סכסוך דתי או לא דתי כי אתה בוחר. כי מי שרב איתך בוחר. אנחנו בחרנו שזה יהיה סכסוך דתי. אנחנו בכלל חילונים, אנחנו חברה חילונית. כל התנועות האסלאמיסטיות מציינים את זה שהיהדות היא דת, לא לאום, ולדת אין זכות להגדרה עצמית שיש לעמים. אפילו אם ערבי איננו מתפלל 5 פעמים ביום, אפילו אם הוא לא מקפיד על כל המצוות או על מצוות החאג' שעלייה לרגל, עדיין הרגש הדתי אצלו הוא מאוד חזק. אם תפגע חלילה בנביא מוחמד, מיד יתעורר הרגש הזה, הקמאי של המוסלמי, שקם לדרוש את הכבוד של הנביא שלו. ישבתי עם אנשי ארגוני טרור מהחזיתות למיניהם, קומוניסטים. את כל כתבי קרל מרקס הם יודעים לצטט בערבית, זה ערבית ברמה גבוהה מאוד. אבל קרל מרקס גם דיבר על אלוהים. אמרו לי, עצור, עצור, פה הוא טעה. זה התוויית דרך בחיים, דת שעל פי הישג דבר. השיח בצד הערבי הוא דתי. אם נשאל פלסטיני ממוצע, אם זה סכסוך דתי או לאומי, הוא פשוט לא יבין מה רוצים ממנו. חסן נסראללה, במשרד שלו, יש תמונה עם פסוק מסורת אל-חשר, שבעצם היהודים התחבאו, חשבו שהמצודות והמבצרים שלהם יעזרו להם, אבל זה לא עזר להם. כלומר, אם זה הפסוק שמופיע מעל ראשו של נסראללה במשרד, זה אומר שהוא חי את הדבר הזה. אימאם שנושא דרשת יום שישי, די במילה אחת כדי שכל הקהל יבין בדיוק למה הכוונה. חי ברכי בריה יהוד, ג'יש מוחמד סייעוד, וידוע לכולם שמדובר בטבח שהנביא מוחמד עשה ביהודי חייבר, אחרי שהוא כבש אותם. כולם מכירים את הסיפור ואין צורך בפירוש כלשהו, די בסלוגן אחד כדי שכולם יבינו במה מדובר. בתחילת המלחמה, כאשר ראש הממשלה בנימין נתניהו ציטט בנאום שלו את הפסוק זכור את אשר עשה לך עמלק נצטווינו. היו הרבה סרטונים בעולם המוסלמי שטענו, הנה ההוכחה לכך שמה שהצבא עושה בעזה היא השמדת עם. ואחר כך זה גם נכנס לכתב התביעה בבית המשפט בהאג, כי זה מה שהעולם המוסלמי חושב, הוא חושב שאם ראש הממשלה מצטט פסוק, אז זה אומר שככה אנחנו נוהגים. הערך המרכזי בתרבות הערבית המוסלמית הוא כבוד. ואם אתה אדם שלא מכבד את מקורותיך, אז למה שתקבל כבוד מבחוץ? ההשכלה המערבית מאז המהפכה הצרפתית, וגם ביסוד התפישה הנוצרית, מבדילה בין דת ומדינה. אז הממד הדתי הוא בצד לא שייך לסכסוכים הפוליטיים. העולם הוא מטריאליסטי, הדת היא אופיום של העם, זה נושא זניח, לא רלוונטי, זה לא פונקציה, זה לא מעניין. מה שמעניין זה אינטרסים, וזה גרם לזה שאם זה מה שמעניין זה אינטרסים, ניתן כסף לרשות הפלסטינית, וזה יגרום לכך שלא תהיה התקוממות ביהודה ושומרון. אין הבדלה באסלאם בין דת ומדינה. הזנחת הממד של האסלאם בסכסוך היא אסון למדינת ישראל, והיא סיכון קיומי. אירופה לא מבינה. מרוב שהיא אולי דמוקרטית, מרוב שהיא ליברלית, היא נותנת בעצם לסמכים השוטים האלה לפרוח בחלקה שלה. יש פה חסם מהותי שמונע מאנשי האקדמיה להיכנס לעומקו של הנושא. כי למעשה מונעת מאיתנו לפענח גם את המוטיבציות וגם את המעשים אחרי זה שיעשה הצד השני. וזאת טעות פטלית שכל פעם חוזרת על עצמה. כל רעיון להרתיע את חמאס או לקנות אותו באיזה היתרי עבודה או משהו כזה, זו תפיסה שפשוט לא ריאלית וגם ילדותית, מכיוון שמה שעומד ביסוד התפיסה הזאת, שהאידיאולוגיה האמונה של מאן דהוא
היא בעצם לא רצינית, הוא יכול לוותר עליה רק אם ניתן לו איזה משהו, וזה פשוט לא עובד. אחותי נפטרה, הלכתי עם כיפה מיום פטירתה ועד תום ה-30. ראש מחלקה שלי אמר לי, אני רוצה לשאול אותך משהו, אתה לא מרגיש שהכיפה מפריעה? אמרתי, אני אשאל את אחד הנחקרים. אמר לי, מה פתאום, ההפך, לך ולי יש אלוהים, פי אללה. ואנחנו חיים פה בתוך איזה אי שמוקף במיליארדים של מוסלמים, ולא יודעים בעצם עליהם כלום. דווקא בגלל שמה שיצר את המלחמה זה סכסוך דתי, אז הדת יכולה להיות גם כן הפתרון, אם ישתמשו באלמנטים המתונים של הדת, ולא רק באלמנטים הקיצוניים. בנוסף לאזכורים החיוביים של בני ישראל, בנו ישראל בקוראן, יש גם פסוק מפורש, האומר על הורשת ארץ ישראל לבני ישראל. הפסוק הזה קיים. היסוד הזה בקוראן שבכל זאת מדובר בבני ישראל שאלוהים התגלה להם ונתן להם את הספר אלוהי הראשון, זה עשוי לשמש בסיס למשהו חיובי יותר בעתיד.